תודה רבה. בראשית שנות ה-80 הייתי סטודנט לתואר ראשון בחוג לתורת הספרות הכללית באוניברסיטת תל אביב. קראתי בדבקות, כמו תלמידים רבים אחרים, את כתב העת סימן קריאה, שאותו ערך מנחם פרי. בגיליונות סימן קריאה קראתי את יונה וולך, את דן פגיס, דוד גרוסמן ורונית מטלון. ממש באותן שנים החל להופיע כתב העת חדרים. כתב עת לשירה בעריכת אלית ישורון. בסופה של כל חוברת הופיע ראיון, שערכה עורכת עם משוררות ומשוררים בולטים. בגיליון הראשון פורסם ראיון מופתי עם אסתר רב, בגיליון השני ראיינה ישורון את מאיר ויזלטיר, ולאחר מכן הופיעו ראיונות מעוררי תדהמה, יפים בצורה בלתי רגילה עם אבות ישורון, עם יונה וולך, ולאחר מכן עוד ראיונות רבים אחרים. אני לא יודע להסביר מדוע, אבל כל הרעיונות האלה ילכו עליי קסם. קטעים מכמה מהרעיונות האלה נחקקו בזיכרוני, אני זוכר אותם, הם חלק מהביוגרפיה שלי כקורא, לא פחות מאשר השירים של המשוררים האלה. תמיד הרגשתי שהדיבור ברעיון הוא ההמשך הישיר של השיר, שהקול הדובר בו, ברעיון מספק מפתחות מוזיקליים, תמטיים ואידיאולוגיים המאפשרים להתקרב לשירים ולקרוא אותם טוב יותר או להבין אותם יותר. אסתר רב למשל דיברה על המוות המתקרב, ואתם מיד תראו כמה שהדיבור פה קשור לאהבת הטבע בשיריה. זה דבר גואלי הזקנה, לא מכינים אותנו לזה, כפי שאימא שלי לא הכינה אותי לווסת הראשונה. פתאום דיממתי, איזו טראומה. לא ידעתי מה זה. מהמוות אני לא פוחדת, אני מחכה לזה בשקט גמור. לא אכפת לי להיפרד מהכדור הזה. באמת שזה לא עצוב. אני יודעת שזה צריך לבוא. מי שקרוב לטבע אינו מפחד מהמוות. אני ראיתי איך העצים מתו, אני ראיתי איך החתולים שלי מתו. אז אני מקבלת את זה. זה ישנו בקרבי, השקט הזה. אוי, זה דבר גואלי לשכב באדמה רטובה מגשם וקור. עכשיו זה הסוף, פרידה מהעולם היא התמזגות עם הטבע. אני נפרדת מאנשים ומהם לא אכפת לי. עם אנשים אני במצב רע מאוד, אנשים הם רעים, אנשים הם חוטאים, כסף ואלימות, אין יופי, באנשים אין יופי. אבל יש, יש, אוי אני טיפשה. העמדה המורכבת הזאת של, קודם כל, המשפטים הקצרים האלה, הסטקטו שכל כך מאפיינת אסתר רב, מאפיינת השירים שלה כבר משנות ה-20, מופיע פה באיזו וריאציה אחרת בריאיון. וגם העמדה האמביוולנטית המורכבת הזאת, שהיא בעצם אומרת דבר והיפוכו, זה משהו שאני מוצא גם בשירים, או שנתן לי איזשהו מפתח, לקרוא בשיריה. הרעיון השני שאני רוצה לצטט הוא הרעיון המופלא עם יונה וולך, שאלית שאלה אותה איזה מפגש הטביע בחותם חזק, ווולך ענתה עם אלוהים, פגשתי את אלוהים וחיי נהפכו על פיהם, התחיל אור ובאותה תקופה הסתובב לי אור בראש, נפתח הגוף האתרי, האור התחיל להסתובב בראש ואיש ירד עם השמיים עם כל המזלות, וראיתי את בריאת העולם, כנראה הוא התעניין בי באיזשהו אופן, כנראה ידע שאגלה אותו, אז הוא הקדים תרופה למכה. זה גרם לי לשנים רבות של הסתגרות ושנים של מחשבה, ואם הייתי קצת יותר מוצלחת, הייתי יוצאת מזה בלי פגע. אבל יצאתי מזה מאוד חולה, זה מאוד הוסיף לזוועת נפשי, ואני אדלה קצת בסוף, היא אומרת, זה שיא של, היא אומרת, ליבוביץ' אומר שהיהדות, שאלוהים זה דבר מופשט, זה שיא הדת היהודית מה שאני אומרת, אז הם יבואו ויגידו לי, זה חילול קודש, את משוגעת, את מטורפת, את לא יודעת מה, שיושיבו אותי על פוליגרף. בשנת 2016 קיימה מערכת מכאן, כתב העת מכאן, ראיון מקיף עם חדווה הרחבי, שבו היא מספרת על מפגשים משמעותיים שהיו לה עם לאה גולדברג, יונה וולך ואבות ישורון. עכשיו, אני קראתי את שיריה של חדווה הרחבי לאורך שנים, אבל הרעיון ניקה אותי בהלם, ביופי שלו, בפיוטיות שלו, ובאיזשהו סוג של דיבוריות, שהיה אמור להיות מנוגד לדיבוריות, אבל מצאתי
הדיבור והפיוט אצל חדווה ממש כרוכים זה בזה. כשקראתי את הראיון הרגשתי שאני פוגש את גרעין הקול של חדווה. והמפגש הזה כאמור אפשר לי לקרוא את שירתה מחדש. עכשיו, החינוך האקדמי שקיבלתי הדגיש את הייחוד של הלשון השירית ואת ההבדל העקרוני בינה לבין לשון היומיום. יותר מזה, המושגים התיאורטיים והתיאוריים שנלמדים בחוגים לספרות מלמדים אותנו ליצור חיץ של ממש בין המשוררת לבין הדוברת בשיר. בדיוק מסיבה זו היו לרעיונות שהזכרתי כוח קומע פנט. משום שלראשונה יכולתי להבחין ברצף שבין השיר לרעיון ובין הרעיון לשיר. אולי אין זה מקרה שבפתח הרעיון מתארים ומרעיינים את קולה של הרחבי, חדווה, כשאת מספרת חלום או קוראת שיר, נשמעת נהמה מהדהדת. זה הרעיון, זה הקריכה של כתב העת מכאן שבו מופיע הרעיון. והם אומרים לו, נשמעת נהמה מהדהדת, מקפיאה, מצמררת ולבסוף חותכת. כאשר חדווה נשאלת למה היא נותרה בלתי מובנת לאורך השנים, האם זה משום ששפתה פרטית מאוד, היא אמרה כך. כל שירה היא שפה פרטית מאוד. השפה הפרטית מאוד הזאת מתחילה כבר מן ההגה הראשון. כזה שנשמע כמו הגה פרוע, הגה פראי, קדמוני, שאין לו מובן, שהוא הצעקה הראשונה של תינוק בעל העולם. בכל עולם החיים עלי אדמות, אין שתי צעקות שהן אותה הצעקה. זה רק נדמה שזה דומה. אפשר לבדוק את זה. כל צעקה ראשונה של תינוק שבא לעולם, היא היחידה, הבלעדית, החד פעמית, שאין עוד כדוגמתה של התינוק שבא לעולם. היא השפה הפרטית מאוד, הראשונה שלו. היא הדיבור הראשון של האדם, והדיבור הראשון הזה הבלעדי, החד פעמי, חד פעמי בקנה מידה אוניברסלי, הוא גם העדות לקיומו של הפוטנציאל שקיים בכל אחד, בכל אחד ואחד להעניק לעולם קול חדש, קול אחר, היחידי, הבלעדי, שהוא הקול החד פעמי שלו. בכל תחום שבו הוא יחליט לעשות דברים, שירה, ציור, מוזיקה, פסיכולוגיה, פרפסיכולוגיה, מדע, רפואה, אסטרונומיה או ארכיטקטורה, פילוסופיה, חברה, מה שאני רוצה להגיד, השפה הפרטית מאוד מתחילה כבר מן ההגה החד פעמי ההוא, ההגה הראשון ההוא, הצעקה הראשונה החד פעמית ההיא של תינוק שמגיח אל העולם. הדיבור של חדווה מתחיל כמעט תמיד בדיבורו של הזולת. בניגוד לתפיסה המסורתית של ג'ון סטוארט מיל, לפי השירה היא רגש המתוודה לעצמו ברגעים של בדידות, אצל הרחבי השירה כוללת פנייה אל נמען פנימי, ספציפי, כמו שאריאל הזכיר, ובאמת אריאל כתב על רנה שחדווה חגה סביב מצב, שהפואמה חגה סביב מצב היסוד של הדיבור השירי, של הרחבי, הדיאלוג, או ליתר דיוק ניסיון ליצור דיאלוג, להפקיע את החיץ בין אני לזולת. אמרתי שכל דיבור של חדווה מתחיל בקול של האחר, ואני רוצה להראות כיצד הקטע הזה שקראנו מתכתב, כל הדבר הזה על השפה הפרטית מאוד, מהפתיחה, הפסקה השנייה בגילוי וכיסוי בלשון של ביאליק, שמתאר את רגע ההיווצרות של הקול האנושי, ומתחיל מהרגע הזה שבו האדם שומע את קול הרעם, ואז אותו אדם ראשון משמיע מין הברה פראית, מעין שהגת חיה קרובה לכל ר. זה הנמצא בשמות הרעם של הרבה לשונות. האם לא הביאה קריאה פראית זו גאולה גדולה לנפשו הנדהמת? האם בקריאה זו הד נפשו שנזדעזעה לכל מעמקי מצולותיה? נתגלה מגבורת היצירה, מחרדתה ומצהלת ניצחונה בשיעור פחות מאלה המתגלות בדיבור מוצלח, בעל תוכן נשגב? האם באותה הברה קלה, גרגר המילה העתידה, לא נקרחה מסכת פלאים של הרגשות בראשית, הרגשות הזאת בחידושן וכבירות בפירותם או בפראותן, מעין חרדה, פחד,
השתוממות, הכנעה, התפעלות, התעוררות לעמוד על נפשו, ועוד ועוד כאלה. עכשיו, כאשר אנחנו מדברים, כאשר חדווה מזכירה פעם אחר פעם את השפה הפרטית, יש לזכור עד כמה כל מי ששומע אותה קוראת משיריה, מרגיש שהקול שלה הוא חד פעמי. ואני רוצה מכאן לעבור לאיזושהי הבחנה שהציע רולן בארט, מתוך ניסיון להבין מהו אותו גרעין קול. הכותרת של הכנס הזה, הקול ומהפכה, עומד על החשיבות של הקול השירי. אבל הקול הוא דבר שתורת הספרות התקשתה מאוד לתאר. איך לתת סימנים בקול? מה ייחודי בקול? מה ההבדל בין קול לקול? ואני רוצה רק להזכיר מאמר של רולן בארט, שפורסם ב-72, בתרגום לאנגלית הוא נקרא The Grain of the Voice, גרעין הקול, שעוסק במוזיקה ומנסה להבין אותה בכלים סמיוטיים. בהשראת קריסטבה, הציע בארט להבחין, המונחים של קריסטבה הם פינו טקסט וג'ינו טקסט, והוא מציע את הפינו שיר והגינו שיר, והוא אומר שהפינו שיר נשען על המבנה הלשוני, על חוקי הז'אנר, על האידיאולקט של המלחין, ולכל מה שקשור לתקשורת, לייצוג. לעומת זאת, הפינו טקסט קשור לגוף המבצע, לחד פעמיות של הגוף המבצע. וכדי להדגים את ההבחנה הזאת, הוא מתאר את שירתם של שני זמרים גדולים. הראשון הוא דיטריך פישר דיסקאו ושארל פנזרה. הראשון, הגרמני, שר באופן מושלם, אבל בארט חושב שדבר בשירתו אינו מפתה. הוא אינו מושך את המאזין אל הז'ויסנס, אל העונג. השירה שלו אקספרסיבית והיא מסתמכת על דיקציה דרמטית, צזורות, שליטה בנשימה המתרחשת כמו רעד של תשוקה. זוהי לכאורה שירה מושלמת, אבל היא אינה חורגת בעיני בארט מהקודים התרבותיים של השירה הטובה. בניגוד לפישר דיסקאו, הוא מזכיר את שארל פנזרז, זמר שוויצרי שחי בצרפת בראשית המאה ה-20, שביצועיו מרגשים את בארט עד מאוד. אנחנו רואים פה בשקפית את בארט מימין מנגן בפסנתר, למעלה את פנזרה ולמטה את פישר דיסקאו. למה הביצועים שלו כה מרגשים? כי הם מנכיחים את הגוף השר, את מה שהוא מכנה גינו שיר. הדבר שעניין אותי בתיאור של בארט זה ש הוא אומר שכאשר הוא מקשיב לפנזרה, הוא לא יכול לשמוע מתי הוא שואף אוויר, משום שהצזורה והפיסוק נותרים אישיים לחלוטין ולכן אלומים. זאת אומרת, הוא לא נושם במקומות הצפויים, ולכן אי אפשר להבין מתי הוא נושם. לסיום אני רוצה להשמיע הקלטה פיראטית של חדווה קורא. זה לא קורה, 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 שזה קורה. זה לא קורה, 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 זה לא באמת קורה, זה לא באמת באמת קורה, זה לא יכול להיות שזה קורה, אולי נדמה שזה קורה, אולי אומרים שזה קורה, אולי כאילו זה קורה, זה לא קורה, זה לא קורה. זה לא קורה, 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 זה לא יכול להיות שזה קורה, זה לא יכול להיות שזה באמת קורה, זה לא באמת באמת קורה, זה רק נדמה שזה קורה, זה רק אומרים שזה קורה, זה רק כאילו זה קורה, זה לא קורה, זה לא קורה, זה לא באמת קורה, זה לא באמת באמת קורה, זה לא באמת ממש קורה, ורק נדמה שזה קורה. להפתעתי גיליתי שלשיר הזה יש שני נוסחים. הנוסח הראשון הופיע בציפור שבפנים עומדת בחוץ, ספר שיצא ב-2009 שמקבץ את שיריה של הרחבי,
במחזור שנקרא מיגו, אבל שרק קטע ממנו או חלקים ממנו הופיעו בציפור שבפנים עומדת בחוץ, והגרסה ששמענו היא מתוך מיגו, הספר שיצא ב-2017. בפעם הראשונה שהקשבתי, כאשר הכנתי את ההרצאה, הקשבתי לחדווה קוראת בקול את השיר הזה, אבל החזקתי ביד את ציפור שבפנים עומדת בחוץ, ולא הבנתי איך היא קוראת טקסט אחד, ואני מסתכל על הדף ורואה נוסח לגמרי אחר. וחשבתי שאוקיי, זה כמו ביצוע שונות, כמו בג'אז או ספוקן וורד, אבל אני חושב שקורה פה מעבר לזה. ואם תסתכלו מצד ימין על השיר בגרסתו הראשונה, הוא מחולק לבתים, ואם תסתכלו על השורה הראשונה והשנייה, מופיעים בו פסיקים. זה לא קורה פסיק, זה לא קורה, זה לא קורה פסיק, זה לא קורה. תסתכלו עכשיו על הנוסח המאוחר יותר, א', החזרה בפתיחה היא, על המשפט הזה היא לא רק פעמיים, אלא שלוש פעמים, הפסיקים נעלמו והבתים נעלמו. בפתח של מיגו, חדווה העמיד המוטו של הכוח מאבות ישורון. אני מצטט, אני חושב כי המוזיקה יודעת עלינו כל מה שיש לנו לדעת על עצמנו. ואני חושב על המוזיקליות של של הנוסח השני, וחושב עליו אל מול הטקסט המוקדם יותר, שבו השיר מחולק לבתים, ובתחילתו מופיעים פסיקים. הנחיות קריאה, הפסיקים והבתים הם הנחיות הקריאה של הפינוטקסט. הגרסה השנייה כאמור מוותרת על החלוקה לבתי, על צורת הבית, על פיסוק, על מוסכמות החלוקה של השיר בתרבות. אני חושב שבנוסח השני הטקסט הדוק יותר, עוצמתי יותר, חזרתי יותר, מקווץ ומרחיב בו זמנית. אבל במונחי התיאור של בארט את שירתו של שארל פנזרה, ניתן לומר כי בנוסח הסופי של השיר, אנחנו לא יכולים לשמוע מתי חדווה הרחבי נושמת. תודה רבה.